יהודי משבוש והסביבה היו נתונים לפחד גדול. למה? היה אחד מהשוטרים שם שהיה ידוע בשנאה שלו ליהודים. יש כאלה שהם מהדרין במצווה הזאת לשנוא יהודים, והיה יורד לחיים שלהם. כמה שאפשר היה להציק להם, היה מציק להם. עכשיו עמדו לעלות אותו בדרגה. עמדו לעלות אותו בדרגה. יש לו ייחוס מצד אבא של אמא שלו, וענייני היהודים אשר בכל הפלח הזה, בכל האזור הזה של משבוש, הולכים להימסר בידו. הוא הולך להיות, גם ככה הוא שונא אותם, עכשיו הוא מקבל דרגה יותר גבוהה, הם לא יודעים מה יהיה איתם. באו ראשי הקהילה, עמדו לפני הבעל שם טוב, אמרו לו, תשמע, כבוד הרב, תראה מה הוא עושה לנו, יורד לחיים שלנו, עכשיו הוא קיבל דרגה. כל המצר לישראל נעשה ראש, הוא קיבל עכשיו חתיכת ראש, מה נעשה? הם היו נאנחים והיו אומרים, מה יהיה אם הוא יהיה השליט על היהודים? מה יהיה איתנו? הפנים של הבעל שם טוב היו חמורים, ומהעיניים הטובות שלו, רואים שנשקפת תוגה וצער, הוא באמת כואב לו ככה ליהודים. אז הוא אמר להם, עמדתי בתפילה, שמעתי מה אתם אומרים, עמדתי בתפילה, וביקשתי רחמים ואמרו לי, שרו של עשיו עומד לימינו של השוטר ואי אפשר לבטל את הגזרה. הוא שומר עליו, שרו של עשיו שומר עליו, ניסיתי לבטל, אי אפשר. כשנודע הדבר ליהודים הכפרים, שהם היו נענים בעיקר תחת היד של השוטר, אמרו, נלך ונעמוד לפני הבעל שם טוב, אותנו לא ידחה בקש. מה זה, אתה לא יכול לבטל גזרה של שרו של עשיו? אז אלה באו אליו, האנשים הגבוהים, עכשיו באו הכפרים יותר, אמרו, אנחנו נדבר עם הבעל שם טוב, אומרים לו, לא נעזוב פה עד שאתה לא מבטל את הגזרה. אמרו לו, מה זאת אומרת שרו של עשיו? מה, יש לו ייחוס? מי זה שרו של עשיו? יעמוד הבעל שם טוב ויבטל את הגזרה, אז מה אם זה שרו של עשיו? לבשו את בגדי השבת, צברו את הנעליים שלהם, לא בצבע אדום, צברו את הנעליים שלהם בצבע טוב, עשו, סידרו את הזקנים שלהם, באו והתייצבו לפני הצדיק, והיו דומים לאותם ילדים שפוחדים ממשהו ומחזיקים את הרגליים של אבא שלהם, אבא, אבא, הוא רוצה להרביץ לי, תחזיק אותי, ככה היו נראים, כאילו הם מאוד מפחדים. היה הבעל שם טוב שמח, הבעל שם טוב את מי אוהב? בעיקר את היהודים הפשוטים. מאוד מאוד התחבר ליהודים הפשוטים שכולם היו דוחים אותם. היה שמח שבאו היהודים הפשוטים האלה, שהם לא היו פשוטים רק, הם היו פשוטים שבפשוטים. הפנים שלהם היו אכולים של שמש ורוח, אנשים שהם עובדי כפיים, אנשים שהם עובדים קשה, מאוד אהב אותם הבעל שם טוב. הידיים שלהם עם יבלות, עם פצעים, אנשי אדמה עובדים קשה, קשה, אבל הפנים שלהם מעוררים רחמים ואהבה. ככה הסתכל עליהם הבעל שם טוב. אמר להם הבעל שם טוב, מה לכם? ככה הוא דיבר אליהם בפנים מפויסות, מה קרה? למה אתם ככה? מה יש לכם? למה באתם אליי? היו היהודים ממלמלים בידיהם וברגליהם, והיו מזיזים את הידיים, את הרגליים, ככה מתוך פחד, מה זה הבעל שם טוב, מה אנחנו נגיד לו? ידענו כי לא טוב, זה הערל, זה הגוי הערל הזה, הוא תמיד מעליל עלינו עלילות דברים, הוא מטיל עלינו כנסות, הוא לועג לנו, הוא מציק לבנות שלנו, ולא מספיק עם זה, עכשיו הוא יהיה שר גדול, מה זה? איפה אבא שבשמיים שירחם עלינו? ככה אמרו לבעל שם טוב, מה עשינו? זה יהיה הרשע הזה, מה יהיה איתנו? היו הדברים הפשוטים של היהודים הכפריים מחממים את הלב של הבעל שם טוב. זה חימם לו את הלב, הם דיברו מדם ליבם. ענה ואמר, אמנם שרו של עשיו עומד לימינו של אותו רשע, אבל אל תדאגו, גם לנו יש מליצי יושר. בואו נחכה ונראה איך נצליח להפיל אותו. בואו נראה איך ייפול הדבר. יצאו היהודים לפני הבעל שם טוב ואמרו, נוכל להסתמך עליו. אמרו, אם הבעל שם טוב זה יהודי פשוט עם אמונה פשוטה. הבעל שם טוב אמר שיהיה בסדר, הם מאמינים שיהיה בסדר. אז כל אחד חזר לכפר שלו, והנה בא יום היריד הגדול. יש יום שכולם יוצאים לשווקים במשבוש, ליריד הזה היו באים מקרוב ומרחוק, היו באים אנשי הכפר, ומביאים היבול שלה, ממה שהם גידלו באדמה כדי למכור, והיו באים יהודים ומביאים סחורות מסחורות שונות, ממחת ועד סרוך נעל, והיו מקימים לאורך השוק דוכנים, כל אחד היה לו דוכן, וכל אחד היה מכריז על הסחורה שלו, והיו מזרזים את העיקרים לבוא לדוכנים שלהם, ככה היו באים ליריד כל מיני להטוטנים, כדי לשמח, היה גם כן כל מיני קוסמים וזה שעושים, כדי שהיריד ככה יהיה חי. היה היריד בבחינת חג, ורבים מיהודי משבוש היו חיים ומתפרנסים על היריד הזה, כי היריד הזה היה מושך לא רק את התושבים של העיירה, גם היה מושך אנשים מבחוץ, וכשהיו מגיעים אנשים היו מוכרים הרבה מהסחורה, זה היה מחזיק אותם הרבה זמן. באותו בוקר של היריד, אחרי שהבעל שם טוב התפלל ותיקין עם היהודים שמיהרו אל היריד ולאחר שסעד את ליבו, פנה אל התלמידים שלו ואמר להם, מקובלני של הירידים, בא גם המבשר הלבוש כאחד העיקרים, כך הוא אמר, בשורות טובות יהיה לנו פה, בואו לכו ונצא ליריד ונקבל את העיקרים בברכת בוקר טוב, ואז יכול להיות שמבין האלה שנגיד להם בוקר טוב, אנחנו נזכה לראות את המבשר, שיבשר אותנו בבשורות טובות, וככה הוסיף הבעל שם טוב ואמר, לכבודו של המבשר,
למרות שזה יריד, ומה קשור אל היריד? אני לובש את הבגדי שבת שלי. אם אני אזכה לראות אותם בסר אליהו הנביא, זכור לטוב. אני אזכה לראות אותו אולי. אז יאללה, נלבש בגדי שבת. השמועה שהבעל שם טוב אומר לצאת אל היריד, התפשטה בין היהודים, והיו ממהרים אל ביתו, ועומדים לפניו כשדמעות בעיניהם. והם מספרים, כי זה השוטר המיועד הזה שמקבל דרגה, הוא הולך להיות שם בין הדוכנים. גם הוא יהיה שם. גם הוא, השוטר הרע הזה יהיה שם, כשהוא רחוב על סוס, וביד שלו יש שוט, וכל יהודי שהוא יראה בדרך, הוא מוריד לו על הראש עם השוט שלו. זה הוא יהיה שם. ורבים היהודים כבר קיבלו מכות, והם שוטטים דם, והם ממצאים, והם בבתי חולים, והיו מבקשים ומפצרים בבעל שם טוב, אל תלך, אם הוא יראה אותך אוי ואבוי, הוא ייתן לך מכות. אמרו לבעל שם טוב, אנחנו על עצמנו לא מפחדים, עליך אנחנו מפחדים. אתה תבוא לשם, זה הם ז'נון. שמע הבעל שם טוב את הדברים ואמר, ובמה אני טוב מכל אלה היהודים שהם מקבלים ממנו מכות? אם הם מקבלים ממנו מכות, למה שאני לא אקבל? אולי גם אני צריך לקבל. מה זאת אומרת שאני לא אלך ליריד? בואו, פנה לתלמידים שלו ויצא כשהוא לבוש בבגדי שבת, לבש את השטריים אל אפילו של שבת. הלך ככה לכיוון היריד, היה בעל שם טוב מברך את כל אותם עיקרים שפגש, כל אחד שהוא פוגש בדרך יהודי, בוקר טוב יהודי יקר, מה שלומך, בוקר טוב, והם הערלים, רואים את פני הבעל שם טוב הזוהרים, אפילו הגויים היה אומר להם שלום, כשהם היו רואים את הבעל שם טוב בגדי שבת, שטריים אל הפנים שלו היו זוהרות, הם היו מורידים את הראש ועונים על הברכה שלו, בוקר טוב רבי, בוקר טוב רבי. אותה שעה, ומתוך אחת הסמטאות, פתאום יצא השוטר הזה, השוטר הרע הזה, הוא יצא עם הסוס, הבעל שם טוב פה פתאום הוא מופיע עם הסוס, כשהוא לבוש בגדי השרת שלו, ויש לו ככה שפם שלו ככה מטופח, ככה יוצא יפה, מזוכר, הוא ככה רואה בחוצפה כלפי מעלה, והשוט שלו ביד, והפנים שלו אדומות כמו שלק, וכולם רואים אותו מפנים לו את הדרך, הוא מרביץ ככה על ימין והשמאל, טק, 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 ככה מפנים מהר את הדרך, יודעים זה משוגע, עד שהגיע למקום ששם עמד הבעל שם טוב, מוקף בתלמידים שלו. וגם רבים מהיהודים הכפריים עומדים מסביבו, הם אמרו אם אנחנו צריך אנחנו נקפוץ, שהוא לא ירביץ לבעל שם טוב, תראו כמה צדיקים היהודים הפשוטים, זה השוטר, הוא רואה שכולם מקיפים את הבעל שם טוב, מה הם מתייחסים אליו, אני פה, אני השוטר, תייחסו אליי, הוא מתרתח, ונכנס עם הסוס שלו, ומשתולל עם הסוס שלו, הוא נכנס לתוך המעגל שנוצר סביב הבעל שם טוב, יצרו מסביבו מעגל כדי לשמור עליו, נכנס לתוך המעגל, הרים את השוט שלו, הוריד אותו על הראש של הבעל שם טוב. הרים את השוט, הוריד אותו על הראש של הבעל שם טוב. היה נס שהבעל שם טוב לבש שטריימל, שטריימל הוא גבוה. אז הוא פגע בכובע שלו, בשטריימל שלו, העיף אותו, אבל לא פגע לו בראש. חס ושלום, אם היה פוגע לו בראש, היה יכול לחצות לו את הראש לשניים. אתם יודעים, זה לא שוט עדין, זה עושה צרות. שוט, מגלב זה נקרא. שוט חזק. כמו שמרביצים לסוסים, הוא אמר, נרביץ לאנשים גם. שהם ראו ככה נתן, כולם צעקו, נבהלו, נתן לבעל שם טוב על הראש, צעקה, והיהודים ראו איך השוטר עובר על פניהם ויורק לעברם, ובדרך הוא יורק עליהם, אומר להם, זידים ארורים, אומר להם, יהודים ארורים, יורק עליהם, תו, יורק עליהם, ככה, ופני הבעל שם טוב העירו באור גדול, והוא אומר ליהודים הכפריים, איך שיגמר על היריד, תבואו אליי, יש מנחה ערבית, תיכנסו אליי בין מנחה לערבית, תבואו אליי, בשמחה הוא אומר להם, הוא אחרי שנתן לבעל שם טוב על הראש, יורק על היהודים, הלך, ההוא עם הסוס הלך, בביתו של הבעל שם טוב, ערכו שולחן והגישו משקה, פתחו שולחן, עשו ארוחה, הגישו משקה, הגישו ערק זחלאוי, הביאו הכל, כל מה שצריך לשתות, והיו היהודים הכפרים מברכים שהכל נהיה בגברו, לוגמים מהכוס ואומרים לחיים, והבעל שם טוב כולו רחמים, מברך את כולם, ומבשר להם, רבותיי, הגזרה שהייתה על השר עם המלאך של השר, הכל בוטל. אמרו לו, איך בוטל? מה קרה? ככה סיפר להם הבעל שם טוב. אמר להם, באותה שעה שבא, איך הוא בא? הוא בא בגאווה, ישב על הסוס, הרגיש שהוא מלך העולם. הוא פרץ את הכל. אמרתי, ריבון העולמים, תראה את הרשע הזה. הוא מרגיש שהוא מלך העולם. כמו איזה שר, כמו איזה רמטכ"ל, הוא מרגיש שהוא מלך העולם. תראה את מידת הגאווה הסרוכה שלו. אתה עוד רוצה לעלות אותו למעלה? הוא לא מספיק נמצא למעלה, ריבונו של עולם? תראה איך הוא מרגיש שהוא מלך העולם. נתקבלו הדברים למעלה, ואמרו, בשמיים אמרו, זה הרשע הזה, כיפח את הגדולה שלו בגאווה שלו, והתבטלה הגזרה. אמרו, גמרנו, הוא קיבל כבר מה שצריך לקבל, הנה, הוא ככה באמת מרגיש למעלה, נתנו לו גם הוא על הראש שלו, והורידו אותו למטה. התבטלה הגזרה, זהו, הוא לא הולך לקבל את הדרגה שלו. לימים, היו התלמידים זוכרים את דברי הרבי, והיו אומרים, רבים האנשים שמקפחים את גדולתם מתוך כך שהם נתפסים לגאווה, ועל זה נאמר במשלי, אומר שלמה המלך, גאוות אדם,
תשפילנו. מפה לימד אותם מוסר גם הבעל שם טוב, שאמר להם, תדעו לכם, בן אדם שהוא מסתרר על הבריות, מידת הגאווה שבו היא תוריד אותו למטה. לכן צריך מאוד מאוד להישמר ממידת הגאווה, כי מידת הגאווה הזאת היא אוכלת, את הגדולה שאתה חושב שאתה בן אדם גדול, ואתה נתפס למידת הגאווה, גאוות אדם, מה יקרה לה? אומר שלמה המלך, תשפילנו, היא תוריד אותך למטה למטה, תיזהר. וככה ניצלו היהודים על ידי הבעל שם טוב. יהי רצון שזכות הבעל שם טוב הקדוש תגן בעדנו, ובעד כל ישראל.